בואי, צופה בנו עכשיו, היא כמעט 15. הבת שלך, אוקיי. אז הבת שלי נוסעת לאילת, אתה גם עשית את זה בכיתה ח'? אני לא... לא, לא עשית. אוקיי. שלום, שלום צחי. שלום וברכה. אנחנו מדברים איתך היום על איזושהי אולי פריקת עול של בני הנעורים, בעיקר בתקופת הקיץ. זה לא קלישאה, זה אמיתי, זה קורה בקיץ, שבאמת ההורמונים משתוללים וקורה משהו לבני הנוער בגיל הזה, או שזה סתם... פשוט יש להם חופש, המורות כנראה קצת... אבל גם בפסח יש חופש, וגם בחנוכה יש חופש. קודם כל יש פריצות גם שם, אבל ברגע שזה כבר ארוך... לא נגיד פריצות, כן. ואני גם חושב שגם היפות של ההורים היא כל הזמן לשים ברקסים. וגם הברקסים שלהם, אתה יודע, ברקס, אתה מותח, אבל זה עומד בירידה מספיק זמן, בסוף זה משתחרר. אז זה כנראה מה שקורה, אנחנו עדים ב... מאיזה גיל בעצם, אפשר להגיד? אני הייתי מתחיל לדאוג בגיל 4. לא, בכל זאת. היום זה הולך ונעשה בגיל יותר ויותר צעיר. אני כבר יצא לי לראות בחור בן 13 וחצי, קצת אחרי הבר מצווה, עם מחלת מין די קשה. וזה, מקבלים את זה ביחסי מין, דרך אגב. מחלות מין זה דבר שהרבה הורים לא... שב על משהו... שאלו פעם את רות וסטנר, אם אפשר להידבק במחלת מין מישיבה לסלה, זאת אומרת, זה תלוי על מי את יושבת. הורים לא מודעים, זאת אומרת, להורים קשה, אני רוצה להגיד לך, בתור סקסולוג ותיק, אבא לארבעה ילדים, קשה לחשוב על הילדים שלי, פעם ראשונה שהסתובב איזה מישהו אצלי בבית, אשתי החזיקה אותי קשור במיטה, שאני לא אחתוך לו. כי זה הרגשה, מישהו נוגע בבת שלי, זה לא משנה שהבת מרשה. מבחינתי, מה פתאום הוא נוגע בה? אז הרבה מאוד הורים נמצאים באשליה הזאת שזה לא יקרה, וגם בני נוער, זה פתאום קורה להם. הם פתאום מוצאים את עצמם בקיום יחסי מין, בלי שהם יודעים על זה שום דבר, בלי שהם קראו אפילו שמץ של משהו, אלא איך עושים דברים. אני אתן דוגמה הכי קלאסית, נקראים קונדומים. קונדום זה דבר שבאמת צריך לעשות מאמץ מאוד גדול לקרוא אותו. אבל אם לא קוראים את הוראות השימוש, בכלל בני נוער לא קוראים הוראות שימוש, יש להם מכשירים סלולריים עם כזה בוקלט שהם לא קראו אפילו, הם בקושי יודעים און ואוף. זאת אומרת, הם הכל לומדים אחד מהשני, זה מין חוכמת אמונים כזאת, אבל ביחסי מין יש הוראות הפעלה מאוד מדויקות, שאם לא שומרים עליהם, אפשר א' מאוד להסתבך מבחינה גופנית, אבל בעיקר מבחינה הרגשית. מה מדאיג אותנו? מדאיג אותנו שיחסי המין הראשונים הם לפעמים דבר שצובע את כל הקריירה המינית. ואם זה לא טוב בהתחלה, זה יכול להיות מאוד רע בהמשך. אז להתחיל את הקריירה המינית ביחסי מין בשירותים ציבוריים, זה ממש לא דרך טובה. וגם השאלה היא, למה צריך להתחיל את זה כל כך מוקדם כשיש לך אחר כך את כל החיים לעשות את העניין הזה? אבל איך תסביר להם את זה? הם לא יכולים לשמור. הנה, יש לך בחורה שאמרה לא מזמן, אני אמרתי אחרי החתונה. נכון. מה את אחרי החתונה? בת כמה את? 23. אז אני לא צריך, זאת אומרת, את לא נשואה? לא. אחרי החתונה. אחרי החתונה. אבל מבחינתם אגב, אחרי החתונה זה יחסי מין עם חדירה. יחסי מין עם חדירה זה מה שנקרא היום יחסי מין. אנחנו תוכלים בוקר, אני מזכיר. כן, יחסי מין שהם כל המסביב מה שהם קוראים, מבחינתם לא נתפס כיחסי מין. ולמשל היום שיעור ההידבקות במחלות מין המועברות בדרכים מורליות הן הרבה הרבה יותר גדולות. למשל HPV, הדבר הזה שיש לנו בשבילו חיסון, הוא עובר היום יותר בדרך העברה אוראלית מאשר העברה גניטלית, מאשר העברה בעברי המין. אז בואו נחזור לפסים היותר פרקטיים. הורה צריך להיות אקטיבי או פסיבי כלפי הבן שלו או הבת שלו. כלומר, הוא צריך להטריד אותם ולקחת יוזמה, או הוא צריך לחכות לחפש את האותות הראשונים ואז להצטרף ולעשות את זה. קודם כל, מספר הדקות שיש לנו עם בני הנוער הוא מאוד מאוד מצומצם. תמיד בהורה. צריך לעשות תכנון מאוד מאוד גדול שלו. המחקר מראה שמשנה לשנה הורים מדברים פחות מילדיהם. זה אסון גדול, אבל אפשר לכתוב לו אולי אימייל, אבל אני חושב שצריכים להיות פרואקטיביים, כי אם אתה לא תסביר לבת שלך, או את לא תסבירי לבן שלך, יימצא מי שיסביר לו, והסבר לו בהכלך ימצא לכם בעיניך או בעיניי. מקבלות את זה בנות? לא. למה? לא, אז לא, אל תמיד אותי לא נכון. כאילו, ברור שההורים צריכים לדבר עם הילדים. אני נגיד מאוד קשורה להורים שלי, אבל... הם דיברו איתך על מתי לקיים יחסי מין, לא לקיים יחסי מין? לא מתי, אבל אתה יודע, תמיד דיברנו על זה. אצלך הבאי דיברו על זה? אני, ברור. לא, אני צריך מתי דריך אותך. עד היום אבא שלי חופר לי, מדבר איתי על הכל. אני עדיין הילדה הקטנה. כן, קשורים להורים. אבל באיזה גיל הראשונה דיברו איתך על להיזהר או לא להיזהר, את זוכרת? בבית ספר מדברים על זה. עכשיו. עכשיו בת 20. אבל אני רוצה להגיד שלדבר על להיזהר זה לא העניין. אני נגד האזהרות ותיזהר ומחלות. צריך בעיקר לדבר על זה, על החלק היפה בזה.
מין זה דבר נהדר וכיפי, ואפשר לגלות אותו לאט לאט, כמעה כמעה. זה צריך כמו זריחה, זה האור עולה לאט לאט, וצריך לדבר על ההדרגה, וכמה כיף המגע, וכמה כיף העדינות וההתקדמות ההדרגתית. לא מתחילים מהסוף. זה בדיוק כמו להפוך את הקרמבוק. יש שיטות איך להפוך אותו, אבל בוודאי שאף אחד לא מתחיל מהאמצע. תמיד מאיזשהו צד צריך להתחיל. זהו, חברים. אני מקווה שהחכמנו מעט. זה נורא מדהיג. אני כאבא לשלושה ילדים ושיש לו עוד בת צעירה. זה סיפור מדהיג. אתה דואג בצדק. כן, באופן וזה בו. שאתה דואג זה לא מספיק, צריך לעשות גם משהו. גם לעשות אגב. משהו. אוקיי. דוקטור בן ציון, תודה, תודה רבה. תודה רבה לכם. אתה רוצה שאני אלך, שאני אשאר עם אח שלי? לא, ממש לא. לא, זה או היא או אני. אתה צריך להחליט. אתה צריך להחליט.